40. 40 מול שחקים. ומה עשו? עקרו את הדלת? הדלת, לא. סברו את התקרה, את החלונות, את הפרוכת קרעו. וכל זה, שני אנשים טובים. נגור בארון הקודש? כן. תראה את הפרעון, תראו אותה, תראה. נגור בעיר שמתנים ספר תורה? כן. אל תיגע, תעשה לנו טובה, אל תקרוא בכלום. פה, אתה יכול להרים את זה, לראות את הפרוכת שם? כן, בבקשה. זה הדלת של הכלום. עוד אל תדבר, כי עוד אל תדבר, אל תראה לי. כי אחר כך אנחנו נעשה רק חברים. עקרו את זה? עקרו, הנה. אתה רואה את פה, זה... שזה מה יקח, הנה. תראה את הרדיחות. כנסת. זה הדלת שעקרו. זה? כן. זה הדלת. זה הכפפות שהם השתמשו, אתה רואה ברצפת הכפפה? השתמשו שלא... לא יחס ושלא מתחילת עצמאות. אה, זה שלהם? כן. מה, מפגרים על השם? לא, גם את זה לא נגיד את זה. מה, והם שירו את זה כאן? כן. מי פה נכנסו? יש פה מוצאים עוד אבל פה? יש מוצאים. רק תגיד לי את השם המלא שלנו. שלמה הנקי. מה? שלמה הנקי. ואתה מה? גבאי? אני מהגבאים. אוקיי, תגיד לי מה קרה פה? אנשים רשעים, בני בליעל, באו ועשו יותר גרוע מהנוצרים באירופה, שעשו בליל הבדולח, הם עשו את זה פה. אנשים מושחתים, שאנחנו יודעים מהם, יודעים את השמות שלהם. אז לא בהכרח ערבים, אומרים... לא ערבים, יהודים, יהודים, שהוא מתאמר להיות הנכד של שלמה מוסייף. אבל הוא מושחת שבו מושחתים. למה? איזה סיבה יש להם? יש לו ויכוח על כסף. וסילקו אותו מהנמלות של החלקה, הוא הפסיד את כל החלקה מכאן, עשו את הכל, אז מתנקמים בבית כנסת. זה הבית כנסת, הכי קל להתנקם ממנו. כי הכל סגור. באיזה שעה זה היה לדעתך? בערך 11:30, 12. אף אחד לא התפלל פה במתחם הזה? לא, כבר זה נסגר. כמות השיעורים, הולכים כולם, זה מה שקרה. וכמה אנשים השתתפו בפוגרום הזה פה בבית כנסת? מה שנראה לי, 3, 4. זה מקום קדוש, הבית של השם, הקדוש ברוך הוא. אבל כשאתה מדבר עם אדם שאין לו יראת שמיים, אברהם אבינו כבר גילה. אין יראת אלוהים במקום הזה, והרגוני. זה לא מתפלאים שאין יראת שמיים, זה מה שקורה, שאדם חי כמו בהמה, והוא בהמה, זה מה שיכול לעשות. כמה מתפללים פה? המון, פה זה חדר של ישיבה. זה הוקם על שם בחור צעיר שנהרג, תאונת דרכים, אז אבא שלו שיפץ את המקום, עשה את זה לישיבה. וככה, יש פה ישיבה... עצרו את החשוד? לא יודע, עכשיו אנחנו מגישים תמונה. ויש צילום? מצלמות שצילמו את זה? יש מצלמות, והמשטרה לקחה את התמונות במצלמות. מה, תראה לנו, מה זה ספר תורה שם? זה גם זה? זה לא, זה להתיק של ספר תורה. אוקיי, אז בוא תראה לנו איפה ארון הקודש, מה קרה? כאן. זה ארון הקודש. איפה? פה. קראו את הפרוכת,
זרקו אותו, שברו את הכל, יכול להסתכל על התקרה, עפו את החשמלים, את החלונות, שברו את החלונות, חלונות נשאירו. לי קשה להאמין שיהודי עושה את זה, יכול להיות שהערבים עשו את זה? לא, יהודי, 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 אנחנו יודעים גם מזה. אי אפשר להאמין, זה האדם מושחת שבמושחתים, שני שותפים אלה, שני שותפים מושחתים. הוא דתי? חובש כיפה? לובש כיפה, מתפלל, מניח תפילין, אבל הוא רשע. עשה הכל את הדבר שלו. גוי גמור מבפנים, תחפושת של יהודים בחוץ. מי ראה את זה ראשון? אתה באת? לא, אני לא, אני כן באתי בבוקר, ראיתי. אבל השכן כאן, בביין, הוא ראה והוא קם, צעק עליהם, ואמר להסביר לכם משטרה, אז הם שברו יותר מבחוץ. אתה יכול לראות איך השחיתו את החשמל, את הדלתות. יש אדם מושחת יותר ממנו? רק על המקום הזה. הוא טועה 50 שקל, 100 שקל, מגיע לי יותר פחות. זה אדם מושחת. חשבת שיהודי מסוגל לעשות דבר כזה? יהודי לא מסוגל. אני לא מאמין, אבל רואים איזה המציאות. אמרתי לך, זה גוי גמור מבפנים, תחפושת של יהודים בחוץ. אפשר לצלם את המצלמות? איזה, בסדר. היו מעולי פנים? לא, זה לא מעולי פנים.